עצה משמיים, עצה יומית מהספר הקדוש פלא יועץ עם הרב בנימין חמרה. שלום לכם. אנחנו חושבים שרק צדיקים או אנשים שתמיד הולכים בדרך טוב הם אלה שאוהבים את הקדוש ברוך הוא. אבל האמת שאפילו מי שעושה חטאים ועבירות הוא יכול להגיע לאהבת השם, ולא רק זה, אלא מתוך העבירה הוא יכול להגיע לאהבת השם. איך זה יכול להיות שאדם מתוך העבירה יגיע לאהבת השם? אומר הפלא יועץ, כשמלך בא ואומר למישהו אל תסתכל במקום פלוני, והוא כן מסתכל. או המלך אומר אל תשלח את היד שלך לפה או לשם, והאדם הזה כן שולח את היד שלו לשם. מה המלך עושה לו? חס ושלום יכול לעשות לו עיוור או להוריד לו את היד. ככה גם הקדוש ברוך הוא, שאפילו שאנחנו לא עושים את רצונו ועושים להפך ומכעיסים אותו חס ושלום, הוא ממשיך לתת לנו חיים. למשל אדם כשהולך ונכנס לבית אחר של מישהו וגונב משם, הקדוש ברוך הוא יכול באותו רגע לעשות לו התקף לב והוא ימות, אבל הקדוש ברוך הוא ממשיך להחיות אותו. אומר התומר דבורה שאנחנו חס ושלום עושים עבירה, נברא מלאך שהוא משחית, ומי זה שמפרנס וזן את המלאך הזה? זה הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. אפילו שאנחנו בראנו את המלאך, שחס ושלום המלאך היה צריך להזיק לנו, הקדוש ברוך הוא בא, מפרנס וזן את המזיק הזה, את המלאך הזה, ושומר עלינו מכל רע, אפילו שחס ושלום אנחנו מכניסים אותו. כמה דבר כזה צריך להכניס בנו את האהבה לקדוש ברוך הוא. וכשאנחנו נחשוב בדברים האלה, אנחנו נראה כמה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, וככה גם אנחנו נמשיך לאהוב אותו בטוב ובנעימים. כל טוב. עצה משמיים עם הרב בנימין חמרה.